היי, בואו נתחיל ללמוד קצת, חברים יקרים. שבוע שעבר דיברנו על דיני קבלת שבת, והזכרנו שהאדם שמתפלל תפילת ערבית, האם הציבור וענה ברכו, ודאי שקיבל שבת בעד כורחו, כי זה קבלה של ציבור וזה קבלה חמורה, ולא יכול להתפלל יותר מנחה אם לא יתפלל. ורבותיי, נכנסים לבית הכנסת, אחרי שסיימנו את קבלת שבת, וסיימנו את במה מדליקין, שיר השירים, כל הדברים שמסביב, מתחילים תפילת ערבית. תפילת ערבית של שבת. במה שונה תפילת ערבית של שבת מתפילת ערבית של יום חול? אז דבר ראשון, היא שונה בזה שלא אומרים בשבת, והוא רחום, ולא אדוני צבאות עמנו, לא שום דבר. היא מתחילה בקדיש. ולאחר מכן, ישר מיד אומרים, ברכו את השם המבורך. מי שלא מבין מה היסוד של ברכו את השם המבורך, למעשה ברכו את השם המבורך גם ביום חול וגם בשבת, שאומרים לפני תפילת ערבית או לפני יוצר אור בבוקר, היסוד שלו זה כמו זימון בתפילה, כמו זימון בסעודה, כך זה כמו פה, כמו זימון. מה זה ברכו את השם המבורך? כאילו החזן אומר לציבור, תברכו את השם, מה תברכו? ברכת יוצר בשחרית וברכת מעריב ערבים בערבית. ולכן כשהציבור ענה ברוך אדוני מבורך לעולם ועד, שענה אסור בשום פנים ואופן, מדבר בערבית כי בשחרית זה בוודאי לא שייך, אסור לדבר בכלל, אבל בערבית לכאורה עוד לא התחלתי להתפלל, וענית ברוך השם מבורך לעולם ועד ואתה מתכוון להתפלל במניין הזה, אסור לך בשום פנים ואופן לדבר שום מילה. צריך מיד, תודה רבה רב אהרן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. ולא רק שאסור לדבר שום מילה. זה קורה הרבה פעמים. אדם נכנס לבית הכנסת, אהרון, אתה שומע? אדם נכנס לבית הכנסת ומתכוון להתפלל לערבית עם הציבור. הוא לא הספיק להגיד לא לשם ייחוד ולא השם צבאות עמנו ולא ברחום. ושמע ברכו את השם המבורך וענה. אסור לו עכשיו להגיד לא לשם ייחוד, לא השם צבאות ולא ברחום. חייב להתחיל את המיד ברוך. למה? ענית ברכו. ענית ברכו, התחייבת להתחיל איתם מיד בברוך השם, אתה השם יקום לך מיוצר, אמרים ורבים בחוכמה וכו'. אפילו אם היה בשירותים, וענה ברכו, אסור לברך אשר יצא. צריך לשמור את זה לאחר תפילת 18 לברך. למה זה אפשר? בדיוק, קבעת את התפילה שלך איתם. גם בליל שבת, אותו דבר. עכשיו, ברוך השם מבורך לעולם ועד בערבית, מתחילים מעריב ערבים רגיל כמו יום חול. אבל האשכיבנו בליל שבת, הוא שונה מהשכיבנו ביום חול. ביום חול אנחנו רואים השכיבנו, אבינו שם שאומרים והצילקו, דבר, חרב, חולי, צרה, רעה, רעה ויגון, משחקים בגפת שבוע, עשה עשר תנמי לפנו מאחרינו, וסלק לך תסתירנו. שבת לא אומרים את זה. למה? מי יודע למה? כי בשבת, השבת עצמה מגינה עלינו. בשבת, מה עכשיו? מזגן? חימום או קירו? בסיס נעים. בסיס נעים בעיראק. חווה את זה, אני רוצה להרוג אותי, אני הולך הביתה. את שגע אותי. בדיוק אני מרגיש שחם לי ואני לא מבין למה. הוא עוד לא עמד בכלל. אני צריך להוציא את זה. תוריד את השכפת שלך. מוריד, אמן לי מוריד. אני רוצה משהו פה כולי מים. תבוא השערת, זה מה עשיתם לי עם המזגן הזה? למה? שאנשים מעצבנים אותך בגלל זה. כן. כמו מיש בערב, אותו דבר. או, חב, טוב. ניר, תדיק מגן הכירור. זה לא עובד גם. לא כירור, לא חיימו. לכן, כמו שאמרנו, בערבית בליל שבת אין בהשכיבנו, ופרוס עלינו, תציל אותנו מכל מיני משחית וכל מיני מזה. למה? כי השבת עצמה היא מגן. אך מה אומרים שם? השכיבנו אבינו שלום, ועמדו כמחמתו שלום, פרוס עלינו סוכת שלומיך, ותקנו מצד טובה לפניך, ובשמוע לשמיך, וארין בעדינו, פרוס עלינו סוכת החמים ושלום, ברוך אתה השם הפורס, סוכת שלום עלינו, מקום ישראל בירושלים, נגמר. אחר כך אומרים שברו בלעשה את השבת. לעשות שבת נורתם ברית העולם, ביני ובין מסעותי לעולם, שש שנים עשר עד השמה בתארץ, ובין השביעי שבת ואין נפש. ואז, קדיש, תפילת 18. אין 18 ואין 19. בשבת יש לנו רק 7 ברכות. כל התפילות. 7, 7, 7, 7, 7. גם ביום טוב, 7.
כן, כך כתב הרמב״ם, כך כתב הקולבו, כך כתבו, כך גמרא מביאה. חוץ מפעם אחת בשנה. שיש לנו תפילה שיש בה 9 ברכות. מתי יש לנו 9 ברכות? לא, 7. בראש השנה, בראש השנה יש לנו 3 ראשונות. 3 ראשונות, 3 אחרונות חייבות להיות תמיד. זה התפילה. באמצע, באמצע יש לנו כל יום עוד 13. 3, 3 ועוד 13. ביום שבת יש לנו 3 ועוד אחת באמצע, רק ברוך השם, ברוך אתה השם מקדש השבת. ביום טוב, ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. ואם זה שבת ויום טוב, מקדש השבת וישראל והזמנים. ואם זה יום הכיפורים, מקדש ישראל ויום הכיפורים. ואם זה יום כיפור ושבת, מקדש השבת, ישראל ויום הכיפורים. ואם זה ראש השנה, מקדש ישראל ויום הזיכרון. ואם זה שבת ויום הזיכרון, מקדש שבת וישראל ויום הזיכרון. לכן על זה הדרך. אז יש לנו 7. חוץ מיום כיפור ראש השנה שיש לנו שמה 3 באמצע, 3 ו3 באמצע, מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות, ברוך אתה השם מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון. זיכרונות, ברוך אתה השם זוכר הברית. שופרות, ברוך אתה השם שומע כל תרועת עמו ישראל היום ברחמים. די, הנה השלוש שיש לנו באמצע בראש השנה. אבל בשבת, כל התפילות חותמות כמובן, ברוך אתה השם מקדש, שבת, יופי. עכשיו, נשאל שאלה. בליל שבת אנחנו אומרים, בתפילת 18, קוראים לה 18, לא 18, 7 בליל שבת, כן? אתה קידשת. תיום השביעי לשמך, תחליט מעשה שמיים בארץ וכו'. אלא ביום שבת בבוקר אומרים, מה אומרים? מה? ביום שבת בבוקר מה אנחנו אומרים? סבח משה ומדנת חלקו. ובמנחה מה אנחנו אומרים? אתה אחד ושבחה אחד. דיקנת שבת זה כבר ממוסף. יופי. אז זה ככה. מה הדין אדם שיחליף תפילות שבת של זו בזו? בליל שבת הוא בא ואומר, המהבול הזה, הוא כבר הגיע למנחה, הוא בסעודה שלישית. אתה אחד ושבחה אחד, וחמחה כישראל, ואחד בארץ, ספרת גדולה, ותראית לשבוע. ברוך אתה השם הקדוש שבת. איי, מה עשיתי? לא אמרתי, אתה קידשת. יצא או לא יצא? כל תפילות שבת שהחליפן זו בזו, זה לא של מרן בשולחן ערוך, כל תפילות שבת שהחליפן של זו בזו יצא ידי חובת העולם. תכלס, העיקר זה להזכיר שבת. הוא הזכיר שבת, הוא חתם, אותו דבר, בכולם חותמים בקדש השבת. לכן, שהחליף בדיעבד יצא ידי חובתו. לא עדיף, צריך. לכתחילה התפלל מתוך סידור בדיוק, ואז לא התבלבל. אחר התפילה יש לנו ברכת מעין שבע. מה זה מעין שבע? היא מעין שבע. כל תפילת שבת אמרנו יש לה 7 ברכות, 3 ראשונות, 3 אחרונות ואחת באמצע וכדי שבת. אז יש מעין שבע. למה תקנו אותה בכלל? אתם יודעים מה זה מעין שבע? כמו חזרת השץ כזאת של ליל שבת. למה יש את זה באמת? למה תקנו את זה? מי יודע למה תקנו את זה? היו בשדה, אז היה תוך ציבור, שכולם יחכו ביחד. לא תוך ציבור, אלא... יש, יפה מאוד, יש גמרא, הגמרא אומרת, מי זה היה החכם הזה, רבי? מי זה היה? רב נחמן. כמדומני, אחד מהמוראים, כמדומני זה הרב נחמן. הוא הלך בדרך ופגעה בו רוח, אחד מהרוחות המזיקים. רצתה להזיק אותו. אמרה לו, תדע לך, אם לא שאתה כזה גדול בשמיים, מכריזים עליך, להיזהר ממך, הייתי מזיקה אותך. אמר לה, אם אני כזה גדול בשמיים, אני גוזר עלייך שלא תעברי עוד ביישוב. התחילה לבכות, למה אתה עושה לי ככה? שמעתם. למה אתה עושה לי ככה? אמר לה, טוב, אני מרשן לך להיות רק בלילי רביעיות, בלילי שבת. שתי ימים שמשפר מותר לה להסתובב. אז ליל שבת מצויים מזיקים. עכשיו, ביום חול, אין בעיה, היו מתפללים בעיר. בליל שבת היו הולכים כולם לשדה ומתפללים שם בבית הכנסת, בתוך השדות. בית הכנסת שלהם היו בתוך השדות. עכשיו, השדות מצויים מזיקים. עכשיו, אם אנשים יבואו להתפלל, והיה אחד שיתאחר, הוא יישאר שם, הוא יתפלל 18, והוא יתעכב קצת, אז הוא יתפלל, הוא מתאחר. כולם ילכו, הוא יישאר לבד, יכול לנזק, זה רוחות יזיקו אותו. מה עשו חכמים? או בגלל זה תקנו ברכת מעין שבע. בינתיים, יהיה, החזן יגיד, זה בינתיים שיתעכב, יגמור את התפילה, והוא יצא ביחד עם כולם. זה התקנה של ברכת מעין שבע מפני המזיקים. צריך לדעת שברכת מעין שבע, אין אומרים אותה לא בבית אבלים, ולא בבית חתנים, ולא בשום מקום כזה או אחר, אלא דווקא בבית הכנסת.
היא לא נתקנה בשום מקום אחר, התקנה היא רק בבית הכנסת. ולכן בבית אבלים שמתפעלים בבית או בית חתנים, מתפעלים בבית, זה לא בית כנסת, או אפילו במלון, שזה לא בית כנסת. אם יש בית כנסת במלון, זה בית כנסת, אבל זה לא בית כנסת, לא אומרים ברכת מעין שבע. רק לדעת המקובלים כן אומרים, ודעת מרן הרב עובדיה, שלא לומר. לכן אין אומרים ברכת מעין שבע בשום מקום חוץ מבית הכנסת, אלא אם כן זה ירושלים, שמרן כותב בשולחן ערוך שירושלים מדינה כבית מלא ספרים, כמו ספרי תורה, ולכן שם מותר בתוך חומות ירושלים. וחוץ לזה לא. לכן יראו אנשים שאם קרה מצב שמתפעלים בבית, או כמו בימים שלנו, שהיה, בימים שהיו, שהיה קורונה והם מתפעלים ברחובות, לא אומרים ברכת מעין שבע. אלא מיד החזן יאמר, הרך מתחילים אחרי שסיום 18, אומרים ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, נכון? ביחד, כל הציבור. אומרים ויחולו. שמה אומרים ויחולו? מישהו יכול להגיד לי? למה אומרים ויחולו אחרי תפילת 18 בליל שבת? אמרת אותו בתוך התפילה, לפני שנייה אמרת ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. אמרת או לא אמרת? אמרת. אז מה אתה אומר את זה עוד פעם? ועוד מעט אתה הולך להגיד את זה בקידוש עוד פעם, ויחולו השמיים והארץ. אז מה קרה? חולו ויחולו ויחולו, מה ישמע? מישהו יודע למה? מרן כתב בשולחן ערוך למה? אומר מרן, מכיוון ש... תגיד לי, אמר אותו בתפילה. אמר, אתה צודק, אמרת אותו בתפילה, נכון? אז לא צריך להגיד, אתה צודק, לא צריך להגיד. אתה יודע למה אומרים? בגלל יום שבת שחל בו יום טוב. יום שבת שחל בו יום טוב, אומרים ויחולו בתפילה או לא? לא. מה אומרים? אתה בחרתנו מכל העמים, מה עבדה אותנו ורצית בנו ואותו מכל השעות איתנו, השם לקנו את יום חג הסוכות הזה. תהיה יום חג המצוות הזה, וכן על זה הדרך. למה אתה ויחולו? לכן תקנו, שיהיה ויחולו לאחר מכן. למה? כדי שבזמן שיש חג, לא יבטלו את הויחולו הזה. לכן ויחולו בתפילה חייב להיות. לכן תקנו פעמיים בגלל הזמן הזה. יפה. עכשיו, ויחולו, יש פוסקים שכתבו שזה מדין עדות. אני מדין עדות, אני מעיד שהשם ברא את עולמו שישה ימים ונח בשביעי. מי שלא מודה בזה, אוי ואבוי לו. מי שלא מודה שהקדוש ברוך הוא נח בשביעי ושבת בנפש, ועשה שישה ימים את מלאכתו, שכאלה חושבים מלאכתו, השם לקח קונגו, והתחיל לעבוד בערים ובגבעות. הקדוש ברוך הוא לא עבד ולא עובד. הקדוש ברוך הוא כל העולם נברא, בעשרה מאמרות נברא העולם. עשר דיבורים, עשר מאמרות נברא כל העולם. בראשית גם זה מאמר. ויאמר אלוהים יהיה יור, זה מאמר. כן? תוצאי הארץ דשע, זה מאמר. יש לנו עשר מאמרות שבהם נברא העולם. ביום שבת הוא שבת, בשביל זה אנשים הרבה לא מבינים למה בשבת אסור לדבר דברי חול. זה גם איסור. זה עוד אחד מאיסורי שבת. מרן סימן ש"ז, כל סימן ש"ז מדבר על דיבור בשבת. מה מותר לדבר, מה אסור לדבר. אדם אומר, מחר אני אקח אותך, אנחנו ניסע עם האוטו, אני אקח אותך, אל תדאגי, אני אקח אותך עם האוטו, ניסע לתל אביב, אני אקנה לך. שתי עבירות הוא עשה. ניסע, מותר לנסוע בשבת? לא. אני אקנה לך, מותר לקנות בשבת? מה אתה אומר דברים כאלה בשבת? אסור. נסעתי, מותר לספר, מה שהיה. נסעתי שבוע שעבר, קניתי שבוע שעבר, אז אין לי בעיה. מחר אני אבנה את ה... פה אנחנו נבנה חלון, מה נבנה? מותר לבנות בשבת? מה אתה אומר דברים כאלה בשבת? זה אסור. מה רק אמרתי? תגיד לי, שהקדוש ברוך הוא בנה ברא את העולם, במה הוא ברא אותו? באמירה. הוא שבת ממה? מאמירה. גם אתה תסתום את הפה שלך, מה אתה מדבר? אסור להגיד. צריך ללמוד את ההלכות, מה מותר לומר בשבת. מה? אם אני אומר, מחר אני אלך לאילת, מותר או אסור? אסור. ציון אומר אסור, למה אסור? עירוב תחומין. מרן כותב בשולחן ערוך, מותר לומר אלך מחר אפילו למקום רחוק מאוד. למה? שזה לא איסור ודאי, כי אפשר על ידי בורגנין. זאת אומרת, אם היה לי מציאות של בורגנין, זה מותר. לכן ללכת, אפילו אם אני אגיד, אם נלך לירושלים, מותר. מחר נלך לירושלים, מותר. זה כאילו מתכנן את יום ראשון, זה מנהגים של מרוקאים ועיראקים, אל תתכנן בשבת, זה רוחסן שבת. זה מאוד יפה, זה טוב. ואוכל? מה? זה שאוכל שאתה מכין בזה מה זה? לא הבנתי. כמו אוכל שאתה מכין... אתה רוצה להגיד, זה נקרא הכנה? לא, הכנה זה לא הכנה. אין לי שום מסור הכנה בדיבור הזה. אבל עוד הפעם, תדע לך, כתוב בהלכה, הגמרא אומרת במסכת שבת, שאדם משתדל בשבת לא לדבר דברי חול בכלל. שום דברי חול. כלום. עד כדי כך רבי שמעון בר יוחאי, שהייתה לו סבתא, הייתה לו סבתא שהייתה מדברת, והיה אומר לה, סבתא, סבתא, שבת היום. בקושי התירו שאילת שלום בשבת, עד כדי כך. זאת אומרת, שבת זה זמן של
אל תדבר הרבה, קשקש קשקושים. יש כאלה יושבים בשולחן שבת, פטפטים, בלבולי מוח נפרד ועד מחר. הם מדברים לשון הרע על השולחן, ורחילות חלילה, וכדורגל, ושטויות. בואי נה, אתה השתגעת, זה שולחן שבת. שהמלך פה נמצא, מלכי השרת, שרת, שלום מלכים, מלכי השרת. מה אתה שם? מה למלכים שומעים אותך אומר? עלה, אני אומר לך, זה היה ממש בטוח גול, עוד שנייה, חולה פקיע, משוגע זה. מה הקשקושים האלה? זה ידע נורמלי. זה אפילו ביום חול לא צריך לדבר. כל שכן הוא שבת, זה בשולחן שבת. אדם קצת, קצת, קצת שכל יקבל, זה לא יזיק לו. להתנהג בשולחן שבת, כמו בן אדם, לעשות קצת דברי תורה, שירים. ואם אתה רואה שאתה מעריך על השולחן, שכן אומרים, אני בשבת, יושב 4 שעות ליד השולחן. מי ביקש זאת מידכם? אם אתה רואה שהשולחן הערכה גורמת לדיבורי סרק, תגמור את הסעודה, מהר תעיף את כולם. יאללה, לכו, יאללה, הביתה. שב תקרא תהילים, תלמד, משמצת כל השטויות האלה. פטפטים, פטפטים, מה? מלשון נרע רכילות, ברוב דברים לא יחדל פשע. מדברים, מגיעים לעבירות, בשביל מה? לא צריך. טוב, בלי לשבוע הבא נמשיך יותר, אני לא שם לב אפילו ככה שעון שלנו רץ. אז אני רק אסיים ואומר, האם באמת שאני אומר, האם באמת שאני אומר ויכולו זה מדין עדות? או לא, אם זה מדין עדות, אז צריך שניים לומר אותו ביחד. אי אפשר לומר אותו לבד. אז אני אומר אותו ביחד עם הציבור, זה מצוין. אבל אחד סיים מאוחר ורוצה להגיד ויכולו לבד, זה הוא לא יכול. רוב ככל הפוסקים כתבו, אין בזה שום דין עדות ולא שום דבר, ומותר לומר אותו גם לבד. ולכן יש כאלה תראות המחמירים וקוראים למישהו, בוא תגיד איתי ביחד, מן הדין זה לא צריך. אין שום דבר. צריך אפשר לומר אותו לבד, זה לא מדין עדות בכלל, והכל בסדר, וזה מותר. טוב, בלי נדר, שבוע הבא נמשיך יותר.